זה ההמשך. אוקיי, אז מה השאלה שלי? לא, אז אני עושה עבוד דברים על השולחן. היא אומרת, תקשיב, אני שאלתי אם אני קיימת או לא, ולא קיבלתי את התשובה. אפילו לא רציתי, אני מוכנה לא להיות קיימת. אבל שואלת ולא מקבלת את התשובה. לא מבינה כלום. איך אני יכולה לדעת אם קיים או לא קיים? אני אומר לך, כשבאמת תשאלי, את תגלי. אבל כל דבר שתתי באמת. זה כמו מה שדיברנו על ההר. שנייה, זה כמו כשדיברנו על ההר. השאלה האחרונה זה אם אני קיימת או לא, נגיד. האם משהו קיים או לא. זו השאלה האחרונה. עכשיו, זאת אומרת, כשאתה עומד בקצה של ההר הכי גבוה, אז אתה שואל אם אני קיים או לא. אם קיים, אם היש ישנו ואין איננו, בסדר? זה בקצה הכי גבוה. עכשיו, השאלה היא, השאלה הזאת, את הקצה האחרון של ההר, אתה יכול לשאול מהקצה האחרון של ההר, ואתה יכול לשאול אותו גם מהקרקע. אתה יכול לעמוד על הקרקע, מישהו מספח את יש הר, כשעומדים בקצה של ההר, זה מה ששואלים, אז אתה שואל. אבל אתה לא באמת נמצא שם בשאלה. זוכר את הסיפור עם ההר? כן. אז את שואלת את השאלה, נגיד את השאלה הנכונה, האם זה ישנו, האם זה איננו, נגיד. אבל את שואלת את זה לא, לא, לא באמת, את לא באמת נמצאת בשאלה ואת שואלת אותה. את נמצאת איפשהו בקרקע ואת מזייפת את כאילו שואלת אותה. מה שאתה אומר בעצם, סליחה שאני... כן. זה לא משנה מה אתה שואל. נכון. זה משנה שתבוא עם הכוונה האמיתית, הרצון האמיתי, באמת לשאול. זה לא משנה מה אתה שואל. להבין. כן. זה לא משנה על שאלה בכלל. משנה רק שתגיע למקום הזה שבאמת תרצה לך. נכון, ואז אתה תדע, ואז כל דבר. השאלה, אם באמת תרצה לדעת מה יש מאחורי הקיר, אבל באמת תרצה, אתה תדע. וזה רלוונטי לגבי כל דבר. אם באמת בן אדם היה רוצה לדעת מה יהיה בלוטו, הוא היה יודע מה יהיה בלוטו. אבל הוא לא באמת רוצה לדעת, כי הלוטו לא מעניין אותו, הוא בכלל רוצה משהו אחר, הוא רוצה את הכסף של הלוטו, הלוטו בכלל לא מעניין אותו מספרים. אז מה אני צריך לעשות? הוא לא באמת ממוקד ברצון. מה, להגדיל חשיבות, להתכוונן, מה? אני הייתי רוצה לשאול, רציתי לשאול אותך, אם ראיתי, צפיתי בכל העניין הזה בבחירה, ואין בחירה, ושיש בחירה בו זמנית והכל, ורציתי להבין אם בעצם הרצון שלנו, של כולנו בעצם, של בני אדם, הרצון קבוע מראש. זאת אומרת, הרצון נכתב מראש לאדם, או שנגיד לחילופין, הרצון נכתב מראש, נגיד, נכתב מראש בכל רגע. כי בכל רגע הוא יכול להשתנות, אבל השאלה אם באמת אנחנו, בסופו של דבר, כן רובוטים, כן רובוטים. עכשיו, מה לדעתכם אני הולך לענות לו? גם וגם. לא, תרשום את השאלה, ואנחנו נסיים את זה, ואז נעבור לשאלה שלך. עוד לא סיימנו. כאילו, אתם לא דנים בזה כרגע, לא? לא, הכל קשור. לא. אבל תקשיב, שנייה, אתה שאלת שאלה, נכון? אבל אנחנו כרגע באמצע תשובה לשאלה אחרת. אז אנחנו... נעזור רגע. תרשום, ואם זה רשום בראש עוד יותר טוב, אבל אנחנו, אני רוצה קודם לסיים את המהלך, בסדר? עם הנושא הקודם. אני רושם את השאלה שלך. הוא אחראי רישום השאלות, שר השאלות. כן. אז אוקיי, תמשיכי. אז אני רציתי, אז אני נתתי לה דוגמה, מה הכוונה בן אדם שבאמת שואל אם יש או אין. נכון? את רוצה את להמשיך? תמשיכי את. עם זה מלמעלה שנופל. כי צריך להבין את זה. זה לא סתם אני מסביר את זה. אני מסביר לי מה אני צריך להבין את זה. זה לא סתם. שתבינו, למה בן אדם לא באמת מקבל תשובה? ולמה אני אומר לו אלף פעם שזה אחד והוא לא חווה את זה? כאילו, למה הוא לא באמת מתחבר לתשובה? כי הוא לא באמת שואל את השאלה. הוא עושה כאילו הוא שואל, אבל הוא לא באמת שואל. אז איך אנחנו מתכוונים? מה זה התכוונים? על ידי... זה שאלה חדשה? אנחנו צריך להבין דבר דבר, לא לקפוץ. קודם כל להבין את מהות העניין. מה הוא שאל? כל דבר שהוא שאל לא משנה. אנחנו עכשיו בנושא אחר. אם הוא יבין דבר אחד בשלמות, הוא יבין את הכל. פעם אחת שהוא הבין את הפואנטה, אם הוא באמת היה מבין את זה, את מה שעכשיו, אם באמת היית מבין את מה שאנחנו מדברים, לא היית שואל, היית שואל שאלות אחרות. או אם באמת היית שואל, כבר היית מקבל את התשובה, כאילו אם באמת היית שואל. אתה מדבר בעצם על כוונה. אני מדבר על אמת, אני לא יודע להגדיר כוונה. מה הכוונה? אל תכוונה. אבל אם אתה שואל באמת, זה מתרגיע בסדר. כשבאמת תרצה לדעת... זה הכוונה, אני אתכוון לזה. לא, אתה לא יכול להתכוון לזה, כי זה לא באמת. מה זה להתכוון לזה? לא. ואתה לא באמת שם. להיות שם, אני... אתה אבל לא יכול להיות שם, אתה יכול לקחת את עצמך לשם, כי אתה לא שם. ברור. אז מה זה כוונה? כוונה זה שאני שואל, אני באמת מתכוון לשאול את השאלה. כשבאמת תתכוון, אתה תקבל את התשובה. אבל איך אני אכמד? אתה לא יכול לגרום לעצמך באמת להתכוון. אז איך אני אגרום לעצמי להיות באמת? זה שאלה אחרת. אבל אי אפשר באמת להתכוון. לא, זה לא השאלה. זאת שאלה חדשה שעכשיו יש לך עודה. זאת שאלה חדשה. טוב, זה מה שאני אומר.
שאלה. אתם קופצים קדימה, תקשיבו, עד שלא תהיו משוכנעים בכך שבלי לשאול את השאלה באמת אי אפשר לקבל את התשובה של האמת, אתם תמשיכו לשאול שאלות של שקר. לכן כרגע אוקיי, אבל אני אתן לכם תשובה, אתן לכם תשובה. לא, תקשיב שנייה, אני אתן לכם תשובה. עכשיו שאלתם איך בן אדם יכול להביא את עצמו למצב שהוא באמת ישאל את השאלה, נכון? זהו. על ידי שהוא יבין את מה שאנחנו מסבירים עכשיו, שבלי זה הוא לעולם לא יגיע לתשובה. בסדר? אז הוא פשוט יבחר, האם אני באמת רוצה את התשובה, כי אם כן אני חייב להיות אביטי, ואם לא, אז לא צריך לשאול אותה. זאת אומרת, ולכן אנחנו כרגע צריכים להתמקד ולהבין קודם כל את מהות הדבר. זה שכל חדש, שעכשיו הבנתם אותו, וצריך להתבונן בו. רגע, חכו. מה הוא אומר, מה המשמעות שלו, למה זה קרה? אז תשאלו, מה השאלה? עכשיו, וכשאני אומר לכם את זה, מאיפה אני יודע את זה? איך אני יודע את זה? עברת את זה? לא! כן, זה נכון, אבל אני לא הבנת, אני כאילו עכשיו מסתכל על זה טרואקטיבית, אני תמיד עושה מצאת ההבדלים, אני אומר, רגע, למה אני קיבלת את התשובה והוא לא? כי הוא שואל ככה, אני באמת שאלת, אני אומר לך, אה, תקשיב, גם תשאל באמת. כאילו כמו עושה מצאת ההבדלים. מבין? אז אני פשוט זוכר בחוויה שלי שזה באמת הציק לי. זה לא סתם את איזו שאלה כזאת, סתם שאלה. כאילו, זה באמת שאלתי את השאלה. כמו שאתה שואל, כאילו, מה אני אוכל מחר, או יותר מזה, כי מה אני אוכל מחר זה לא קיומי. אתה יודע, גם בראש תמות בכל מקרה. אתה מבין? אבל זה כאילו היה ממש שאלה רצינית. שאתה באמת תרצה לדעת, תקבל את התשובה. אז אני נותן לכם את העניין. אני חושב שבאיזשהו נקודה, לפי מה שהבנתי לך, אתה נתת לשאלות האלה חשיבות, נתת להם משקל. לא נתתי להם. נתתי להם, זה פעולה שבאה ממני, זה לא נתתי, הייתה להם חשיבות עבורי. הייתה להם חשיבות מאוד. אני לא נתתי להם, זה לא ניסיתי להתכוון, לא אמרתי, טוב, בוא ננסה באמת לשאול. לא, באמת. אני במקרה, אחרי ששאלתי מספיק שאלות, דבר הזה, במקרה באמת זה עניין אותי. כמו שאותך באמת מעניין משהו מסוים אותי, זה באמת עניין, כי זה מה שהטריד אותי. אתה שואל, מה מטריד אותך בחיים? זה מה שמטריד אותי. רוצה לדעת כמה, לא כמה, כל השאר לא אכפת לי. שבאמת תרצה לדעת, תקבל את התשובה. אבל אם יש לך עוד דברים שמטרידים אותך, אתה לא באמת רוצה לדעת. אז לפחות תדעו, למה לא יודעים את התשובה? התשובה היא שכל של אמת. בלי שבאמת תרצה לדעת את השכל של האמת, לא תדע, וגם אם אין דרך, וגם זה נשאר מוזר, אין דרך. זה חוסך לכם את המאמץ, רוצים להתאמץ, תמצו, לא יעבוד. לפחות תדעו למה לא עובד. תמצו, תנסו למצוא את התשובה, בלי לשאול אותה באמת. אבל אם זה לא עובד, לפחות תדעו למה, שלא תאשימו את העולם. תדעו שהאדם עצמו הוא אשם. הוא אשם בכך, אם דבר אחד כלשהו בעולם מעניין אותך חוץ מאשר לדעת מה התשובה, אז אתה לא באמת זכאי לקבל את התשובה. אתה לא באמת רוצה לדעת את האמת, אתה רוצה דברים אחרים. תבינו, האמת, האמת היא דבר גדול. שנייה, האמת היא דבר גדול. צריך להיות שם. צריך להתרכז, כאילו, אתה צריך רק לרצות את זה ממש, להתרכז. לא ממש. אנחנו לא מוסיפים. כשאתה באמת תרצה, אתה תקבל. להגיד ממש לא ממש, זה כבר מתחיל, הוא ממש רוצה. כשבאמת תרצה, וזהו, לא צריך באמת הרבה אפילו. כשבאמת תרצה, תקבל. אבל מה זה באמת, אה? אתה יכול לרצות דבר בנוסף. לא. אי אפשר, תבינו משהו. ולא אני המחוקק. כל אחד ואחד הוא מחוקק. כמה זה באמת מציג לך, כמה זה מופתע. עכשיו שימו לב, לא אני המחוקק. לא אני חוקקתי את חוקי המשחק. מבחינתי, כל אחד ואחד, כשהוא יהפוך להיות אלוהים, שישנה את החוקים של העולם, למרות שאני אומר לכם שאתם לא תשנו, אתם תשאירו את זה איך שזה, עובדה שכרגע זה איך שזה, בסדר? אבל כרגע חוקי המשחק הם, שהחיים הטובים זה פרס, החיים הטובים באמת, ידיעת האמת, זה פרס שמקבלים אותו, רק אם באמת רוצים אותו. כמו שאמרתי שאנחנו פסיבים בעניין, אני לא יכול להביא את עצמי לשם, אז זה חוקיות, זה קורה לך, ולכן כל זמן שלא יביאו אותך למצב שתהיה אמיתי, לא תקבל את התשובה, בסדר? זה לא משנה, אתה כרגע עובר נושא. אתה עכשיו שואל, אתה אומר, כן, אבל האם זה תלוי בי להביא את עצמי להיות אמיתי או לא? אבל זה שאלה אחרת, אנחנו לא מדברים על זה עכשיו. אנחנו מדברים שתבין שעד שאתה לא תהיה בדרגת האמת, אתה לא תתמגנת לאמת. עכשיו, אלוהים הוא האין סוף. אם זה היה כל כך קל לדעת את האמת, אז כולם יודעים אותה. למרות שכולם יודעים אותה, אבל לא יודעים שיודעים אותה. אז זה יותר מדי קל. אתה צריך לא לדעת שום דבר, אבל כולם יודעים שום דבר. כולם כבר יודעים את הכלום. אבל לא חווים את זה עכשיו. אבל הוא כזה. אי אפשר לדעת את האמת האובייקטיבית, כי זה תהליך לא לוגי. אתה לא יכול, כישות סובייקטיבית, לדעת אמת אובייקטיבית. זה לא לוגי, אוקיי? הדרך היחידה
להשיג את הבלתי אפשרי, היא על ידי רצון אינסופי. כוח אינסופי, כוח אינסופי, יכול להשיג כל דבר, כי הוא אינסופי, הוא לא מוגבל בכוחו. וכדי להשיג דבר שהוא בלתי אפשרי, אתה צריך כוח אינסופי, אוקיי? כי אם יש לך כוח אינסופי, אז אתה יכול להשיג כל דבר. עכשיו, מי שרוצה לדעת את האמת המוחלטת, ותבינו את הדבר הזה, אוקיי? תבינו את העניין. עכשיו, מי שרוצה לדעת... מה קורה כאילו עם ה... אתה אומר, בסדר, נגיד, אני נפש נגיד משהו שאני נמצא בו ואני רוצה אותו כל כך, רוצה אותו באמת בכל, ואני מתרכז בו. אבל מה אם זה לא מסתדר לפי המציאות? נגיד, מה אם המציאות לא רוצה שאני אקבל את זה? אז אתה סובל בינתיים. עד שאני אשיג את זה. עד שאני אשיג את זה, ברור. אבל עכשיו נמשיך. אם בן אדם רוצה להשיג את הדבר שאין אפשרות להשיג אותו, הוא צריך כוח אינסופי. ומה אתה יכול, מה הכוח האינסופי שלך, מה הכוח האינסופי שבך שאתה יכול להשתמש בו? הרצון. הרצון, מה אתה יכול לעשות יותר מלרצות? אתה לא באמת יכול לעשות הרבה, מה אתה יכול לעשות? כאילו לא מבין, לא יודע. אבל לרצות זה כאילו, אתה יכול לרצות, אבל גם אם אתה לא מבין את התשובה, אתה יכול לרצות לדעת אותה, אוקיי? גם אם את לא יודעת מה התשובה, אבל עדיין אני יכולה לרצות אותה. עכשיו, אם הרצון הוא סופי, אז אתה לא יכול להשיג באמצעות רצון סופי. משהו אינסופי. דבר שצריך כוח אינסופי כדי להשיג אותו. זאת אומרת, כדי לדעת את האמת האובייקטיבית, זה בלתי אפשרי, כי זה לא לוגי. אתה לא יכול אובייקטיבי כשאתה בתוך עצמך. אתה צריך כוח אינסופי. ובשביל הכוח אינסופי, ואני מחייך כי זה נחמד, כי זה יפה, כי זה מצחיק. עכשיו, כדי להשיג את הכוח האינסופי הזה, אתה צריך שיהיה לך רצון אינסופי. מה זה בפרקטית? אם אתה רוצה גם לדעת, אבל אתה גם רוצה עוד משהו, זה אומר שהרצון הוא לא אינסופי. ואז אתה לא יכול להשיג את הדבר האינסופי. כאשר את רוצה לדעת אם יש פה או אין פה, ואת גם רוצה לדעת מה יש לאכול בצהריים, או מה יקרה לך מחר, או משהו. אי אפשר, ולכן אתה סובל. אבל יכול תבין למה. אתה תתרכז, אתה קופץ. אנחנו עכשיו דנים במשהו, או שהוא אמת או שהוא שקר. זה הדבר הכי צריך לעניין אותך. איך אפשר לחיות? אי אפשר לחיות ככה. לא יודע מה, עכשיו מה שאני אומר זה אמת או שקר. מה אתה עכשיו שואל אותי שאלות? איך עושים? מה עושים? תלוי בי, לא תלוי. זה לא קשור. עכשיו מה שאני אומר, המידע הזה הוא אמת או שקר, כן או לא? כרגע בחוויה שלנו כן. גם אם ירצה רבה לדעת אם יש או אין, רגע, רגע, לא. רגע, שנייה, אני כרגע מסביר שכל. שבן אדם בלי רצון אינסופי לא יכול להשיג את השכל האינסופי, כי צריך כוח אינסופי וזה לא רצון אמיתי. אני גם אסביר לכם למה זה ככה תכף. מי אמר, למה, מה ההיגיון של החוקיות הזאת? אני גם אסביר לכם את ההיגיון. אבל אתה צריך להתמקד כרגע. הוא כבר יגיד לי למה זה לא נכון. אמרתי לך שעוד לא הסברתי את החוקיות. לא, כי זה לא רצה, כי גם בן אדם שהוא בלי רצון בכלל, היית תקן. אתה, אני מוכן שתגיד לי כל דבר לא נכון אחרי שתסביר לי מה אמרתי. בסדר? כי לא נכון, אני מסכים איתך שמה שאתה חושב שאמרתי זה לא נכון. אבל זה ברור. מה שאתה חושב שאמרתי מסכים לך, פעם אחת אתה מפעיל אותי תראו שזה נכון. אבל תקשיבו, כרגע צריך להתרכז בדבר אחד. כי המוח שלנו כבר רץ, רגע, אז איך אני אעשה את זה? אז אני אעשה את זה. רץ. קודם כל תבין, מסבירים לך משהו, תבין מה אמרו לך. תבין, נכון, לא נכון. כן, אחר כך תשאל את השאלות הבאות. לא לקפוץ קדימה. זה תלוי בי, זה לא תלוי בי, אז אי אפשר לחיות ככה, כן אפשר לחיות ככה, אז איך עושים את זה? התשובות לכל השאלות שלכם תמונות בהבנת מה שאמרתי. אם בן אדם באמת יבין את מה שאמרתי, תאמין לו הכל יסתדר. הוא פתאום יגלה שהוא באמת שואל את השאלות הנכונות, בצורה הנכונה, והוא גם יקבל את התשובה. אני צריך להבין, כי על ידי אמת קטנה מגיעים אמת גדולה. תבינו את האמת הזאת, זה יהפוך אותך, אתכם, ליותר אמיתיים, ואז ממילא השאלות יהיו במקום יותר אמיתי, ואז ממילא גם התשובות יגיעו. אוקיי? אבל לא לקפוץ קדימה, להבין את הדבר, לא להתרכז בדבר, האם משהו מסביר עכשיו זה נכון או לא נכון. לא לקפוץ, רגע, אז איך אני אעשה את זה? אז אי אפשר לחיות ככה, כן אפשר לחיות. מה זה קשור בכלל? עכשיו, הבנתם את הנקודה הזאת? אבל תבינו, אבל הראש של הבן אדם, אתה עושה כן כן, אבל הראש שלך, שאני מסביר, אני מצא רגע, אבל איך אני עושה את זה? לא, דווקא לא. אני עכשיו רגע, עכשיו הערך. בסדר, על העיקרון. לא התבקש איתך שכן, לא להתווכח איתך שכן, אבל נניח נוותר לך שכן. עכשיו, אז בואו נחזור עוד פעם. אז שאלה, היינו בשאלה, אתה פשוט פרח פה מעניין של אינסוף, היינו בשאלה לגבי איך,
מה זה לשאול באמת? דיבר, היא התחילה, היא התחילה מלשאול שאלה. ולכל אחד יש פה שאלה. אני רוצה לדעת לכם את התשובה הכללית לאיך מוצאים תשובות. איך מוצאים תשובות? על ידי ששואלים את השאלה באמת, שאתה באמת שואל את השאלה, אתה באמת רוצה לדעת את זה, אז תקבל את התשובה האמיתית. אם לא באמת תרצה לדעת, אם תהיה אינטרסנט, אז תקבל. נגיד משה, ששאל את אלוהים, הוא רוצה לראות אותך, זו שאלה. אמר לו, לא יראה לי אדם וחי. אז לא נתן לו לראות אותו. למה? והוא קיבל תשובת שקר, כי ברור שאפשר לראות את אלוהים ולהישאר בחיים. הרי אלוהים כל יכול, הוא יכול לתת לך לראות אותו, יישאר בחיים. אבל למה הוא קיבל את התשובה הזאת? כי הוא לא באמת שאל את השאלה, הוא לא באמת רצה לראות את אלוהים. איך אנחנו יודעים? כי כשאמר לו, לא יראה לי אדם וחי, אמר לו, טוב, אז מה צריך? אם הוא באמת היה רוצה לראות את אלוהים, הוא אמר לו, לא, אז אני מוכן למות. אז אלוהים אמר לו, טוב, לא צריך שתמות, בוא תראה אותי ותחיה. אבל הוא אמר, לא צריך, אז אם לא טוב, אז לא צריך. זה הכל הסיפור, הוא לא באמת שאל, הוא לא באמת רצה לדעת. תבין, הוא אומר, תקשיב, אני רוצה לדעת, אבל אני מאוד מעדיף גם להמשיך לחיות פה עוד קצת. הוא לא באמת כל כולו רצה את הדבר. הוא לא כל כולו היה בשאלה, הוא עובדה, איך אני יודע? כי עובדה שכשאמרו להם, אתה מוכן, אני אתן לך את התשובה, אבל להרוג אותך, אז הוא אומר, טוב, זה לא רוצה את התשובה. אז הוא אומר שהוא רצה עוד משהו, הוא לא רצה את התשובה. הוא לא באמת שאל את השאלה. או שהוא קיבל את החוקיות, דילים, אתה מדבר עם המחוקר. איזה חוקיות? עזוב חוקיות. הוא לא שאל את השאלה באמת נקודה, נכון? לא נכון? איזה חוקיות? הוא הזדהה עם את זה. אבל החוקיות נקבעה לא לפי מה שהוא שאל. אמרו לו, זאת החוקיות. אבל למה אמרו לו את החוקיות הזאת? יכולו להגיד לכם חוקיות אחרת. אוקיי. כי הוא לא באמת רצה. למה שיתנו לו את התשובה? בזכות מה? מה, למה מגיע לו תשובה? אני רוצה לקרוא טקסט, לפתוח. בוא נפתח את זה. איפה זה נמצא? מה? בסדר, בסדר. אתה, לא, זה לא משנה. מה? אחר כך אני אסביר לך למה זה לא משנה. אתה חושב שזה משנה? שהשכל של הדבר הזה משנה? השכל, אם זה... השכל של מה ראה, שנייה, שנייה, אבל בעיניך זה אמת השכל, מי החליט על זה? אני לא חושב. אז אל תבלבל לו את המוח עם דברים כאלה. זה עניין שלא, מה, אתה בלבל לו את המוח עם דברים כאלה? אני מציין לו את זה. אבל למה אתה מציין לו את זה? כי זה מתחת. מה זה, שהוא ישן אותך, תיתן לו את התשובה, למה אתה מרות צריך להכניס לו דבר שאתה חושב, שאתה חושב שהוא לא נכון? איפה היינו, איזה תורה? אתה מבין אותי? אתה מבין מה אני אומר? מה זה לך, שהוא ישן, תיתן לו, צריך כל פעם להגיד לו. מה זה לך? אני אחר כך אסביר לו משהו שהוא לא חושב עליו, אחר כך נסביר. יש פה, בתורה סמכבב אנחנו קוראים, בתורה סמכבב, אוקיי? זו תורה מאוד מעניינת, שיש בו מלא דברים מעניינים. אני עדיין זה א' ב'. אני מתלבט, בגלל שיש פה מלא דברים מעניינים, אני מתלבט מאיפה להתחיל לקרוא. אז אנחנו נקרא, בוא נתחיל, תורה סמך ובתאות א'. דה, כן, מי קורא? דה. שאפשר שיהיה התלמיד. דה שאפשר שיהיה התלמיד. כן, זה עמוד תף י' ד' אצלך. איך אתה שמים את זה עם יפרון שלנו? מה? מה יפרון? כן. אתה יכול לסגור פה? רק לסגור, כן. טוב, איזה, כן. דה שאפשר... דה שאפשר שיהיה תלמיד גדול מהרב, דהיינו, שיהיה לו פי שניים כרבו, ואף על פי כן, הכל יהיה בכוחו של רבו. וזה בחינת, והיא נע פי שניים ברווחה אליי. תעצור, מה זה אומר? מה הבנת מפה? משהו לא הגיוני, אבל מה הבנת מפה? שהתלמיד יכול... רגע, בוא נחזור למי שאין לו את הטקסט. דה שאפשר, יש אפשרות. דה שאפשר שיהיה. דה שאפשר שיכול להיות, שיהיה התלמיד גדול מהרב. שהתלמיד יהיה יותר גדול מהרב שלו. דהיינו, מה זאת אומרת שיהיה תלמיד מהרב שלו? שיהיה לו פי שתיים כרבו. אם הרב שלך יש לו משהו, לך יש כפול ממנו. של מה? של מה שיש לרב שלך. כאילו נגיד במנות לחימה, אתה טוב פי שתיים ממי שלימד אותך. אוקיי. אוקיי? אבל ואף על פי כן, הכל יהיה בכוחו של רבו. אתה תהיה טוב פי שתיים המורה שלך, אבל תדע לך שזה רק בזכותו, לא בזכותך.
כאילו, כל מה שאתה טוב ממנו, זה בעצם הוא, הוא גורם לך להיות טוב ממנו. הוא נותן לך את הכוח. הוא עושה שתהיה טוב ממנו, דיינו, אתה לא באמת טוב ממנו, זה הוא עושה שתהיה טוב ממנו. למה זה? הוא אמר שזה אפשר. אמר שאפשר שזה יהיה ככה. אני הרגשתי בורים דוגמה שלא בזכות אבל הרגשתי, בזכות העבודה שלי. הם בכלל לא מורים. לא מדברים, מדברים על העיקרון, על הקונספט. עכשיו, פה משהו לא הגיוני. כשרבי נחמן מדבר על הרב ועל התלמיד, על מי הוא מדבר כמובן? על האדם והבורא. על האדם והבורא. האדם זה התלמיד, הבחינה התחתונה שמקבלת את השפע זה התלמיד, והרב זה אלוהים, המורה, המעליון. מי שנותן את השפע זה הרב, מי שמקבל את השפע זה התלמיד, זה הכל. לא, זה לא מסובך כל כך. אז רבי נחמן אומר, תדע לך שהתלמיד יכול להיות גדול מהרב. בן אדם יכול להיות יותר טוב מאלוהים, להיות יותר חכם מאלוהים. הנפרדות יכולה להיות יותר גדולה מהאחדות, מה שנקרא טוב מאוד. זה לא כשזה טוב, זה טוב מאוד. כי אחדות זה טוב, אבל נפרדות זה טוב מאוד. מלאך המוות, סדרה דמותה, שמאל, זה טוב מאוד. זה יותר טוב מסתם טוב מהאחדות. רבי נחמן אומר, אתה יודע, התלמיד יכול להיות גדול מהרב, אתה יכול להיות יותר חכם מאלוהים. דענו שיהיה לו פי שניים כרבו, שאתה תהיה כפול מאלוהים, ואף על פי כן הכל יהיה בכוחו של רבו. אבל שתדע לך שאתה, למרות שאתה פי שתיים מאלוהים, אבל זה אלוהים עושה שתהיה פי שתיים ממנו. אז זה הוא עושה, אז זה בעצם, ובלעדיו אתה כלום. אז בעצם אתה לא פי שתיים ממנו, אתה כלום. והוא סך כל הכוח, ודרכך הוא מבטא פי שתיים, ממה שאתה תופס אותו, אבל בעצם דן לך שזה הוא בכלל. למה פי שתיים? יש בך התגלות, אתה כאילו יותר טוב מאלוהים. כי הוא רק אלוהים. אתה יכול להיות גם בן אדם וגם אלוהים, נגיד, אתה מבין? נגיד, הנפרדות יכולה להיות יותר טובה מהאחדות. אתה יכול לדוגמה, אחדות יש אחת. כמה אלוהים יש בעולם? נגיד שעכשיו לא היה נפרדות, לא היה עולם. היה כמה אלוהים היה אחד, עכשיו יש הרבה אלוהים, הרבה אין סוף. הנה אלוהים, והנה אלוהים, והנה אלוהים, והנה אלוהים. בהנחה שאתם חווים שכל ישותי באמת אלוהים, הראשון, שזה הראשון. אבל אם אתה חווה את זה, אז עכשיו הנפרדות יותר טובה מהאחדות. יש לך הרבה אלוהים. אנחנו תלויים בו בעצם? אתה ביטוי שלו. הביטוי שלו? כן. הרבה מפשוט ברצון שלו? כלומר, שעדיין אני יכול בעצם, לא יודע, אתה, מי זה אנחנו, אם אתה תהיה מספיק, אם אתה תחווה שאתה תלוי ברצון שלו, באמת תחווה את זה, אתה תהפוך להיות הוא ואז תהיה תלוי ברצון של עצמך. אם באמת אתה תחווה שכל מה שאתה עושה, עשית, עושה, רוצה, רצית, חושב, חשבת, מרגיש, כולם, זה הוא, בסוף אתה תיעלם כמי שאתה, ואתה תהפוך לחוות את המציאות שאתה זה הוא. אז במילה, אז גם אתה זה ביטוי של עצמך. וזה בעצם העיקרון בו? זה מה שאני צריך לעשות? אתה לא צריך לעשות. אנחנו מנסים להבין גישה איך להבין את המציאות. אתה לא צריך לעשות. זה לא לעשות משהו. אנחנו מדברים על איך בן אדם צריך להבין את המציאות, באיזה גישה, באיזה דרך, באיזה צורת חשיבה. אתה יודעים? אני פשוט הבנתי, כאילו, שאני הבנתי, זאת אומרת, שכאילו, רצון הבורא בעצם, זה כאילו מה שמניע את הכל. ומי מניע את הרצון של הבורא? אין לי מושג. אז אנחנו רוצים שתבין מי מניע את הרצון של הבורא, ואנחנו רוצים שגם תגלה שזה אתה במקרה. אתה? אני מניע את הרצון שלו? אתה מניע את הרצון שלו, שלך, שלהם, של כולם. וגם את של עצמך בגוף פה. אם תחווה את זה, יש דברים יותר מעניינים, אז יהיה לך טוב. אז עכשיו, השאלה היא איך אני יכול לחוות את זה. אז יש פה גישה. אם תהיה לך גישה נכונה, אז אתה תחווה את זה. אתם הבנתם את הדבר המעניין פה עם התלמיד והרב? שיש פה שכל מעניין, שהתלמיד יכול להיות גדול מהרב, שזה לא הגיוני, כי הרב הוא כאילו סך כל הידע, אז איך התלמיד יכול להיות יותר מהרב? עוד פי שניים. אני לא הבנתי את זה, הרי אתה אומר שהבן אדם בעצם יכול להיות יותר מ-100%, הרי... כן. איך הוא יכול להיות יותר מ-100%? למה לא? מהסיבה הפשוטה, שאם... אני אתן לך דוגמה, הנה תשובה, תשובה. יש שתי כוסות, נו, תשובה פשוטה. יש פה כוס מלאה 100%. יש פה כוס גם מלאה 100%. יש כמה זאת מלאה? 100%. כמה זאת מלאה? 100%. אבל 100% זה יותר גדול מ-100% זה. נכון? לא נכון? אה? לא מורכב. כוס ליטר מלאה 100%. כוס 2 ליטר מלאה 100%.
שאפשר יותר שאפשר יותר ב100%. מה, אבל הוא ממלא אותו. אתה שאלת איך אפשר יותר ב100%, נכון? לא, אבל הוא יכול, נניח, הבורא יכול להיות יותר מ... הוא, יש לו את ה100%. אתה לא באמת יותר ממנו, כי אתה יכול להגיד שהוא זה גם אתה. אני אומר, מנקודת המבט של הוא ואתה, אתה צריך לדעת שאחרי הבריאה זה יותר טוב מהבריאה, האם מלפני הבריאה. תראו, אם אלוהים ברא את העולם, זה אומר כמה דברים. זה אומר שלפני הבריאה, קודם כל, הכל היה טוב 100%. הגיוני, כי אצל אלוהים הראינו שהכל שלמות. אבל מצד שני, אם הוא ברא את זה, אז זה אומר שגם אחרי הבריאה זה יותר טוב, כעובדה שהוא ברא את זה, הוא לא סתם עשה, אבל הוא חושב שיותר טוב אחרי הבריאה. אז מה זה אומר? זה אומר שהתלמיד אחרי הבריאה הוא יותר טוב מלפני הבריאה. למה? אם אחרי הבריאה לא היה יותר טוב, הוא לא היה עושה את זה. למה? אבל הוא עדיין עשה את זה. אז מה? אז רצונו, התמלות רצונו זה יותר טוב. לא, הוא עשה כי הוא רוצה לעשות, לא בגלל שזה יותר טוב. לא, אבל הוא יכל גם לרצות לא לעשות. נכון. אבל הוא עשה. נכון. אז זה אומר שהוא חשב שהוא עשה יותר טוב. לא. כן, עושים כשחושבים שזה יותר טוב. לא, אבל הוא, כשאנחנו בצמצום שלנו, כן, אבל כשהוא לא צריך סיבה, ועל זה כבר דיברנו, הוא לא צריך סיבה. אז לא, אבל אז מה מניע אותו? תקשיב, בשורש הוא לא עשה, והוא לא עשה. בשורש זה לא שהוא עשה בלי סיבה, בשורש אין הבדל בין הרב לתלמיד, זה בכלל ישות אחת, רק נדמה לך שזה שתיים, אין שאלה, אין תשובה, אין כלום, בסדר? על השורש דיברנו, לא? לא, בשורש זה אחד, בשורש הוא לא עשה בלי סיבה. אוקיי. יש היבט שאומר שהוא עשה בלי סיבה. היבט. בשורש אין את ההיבט שאומר שהוא עשה בלי סיבה. בשורש הוא אחד. אין הבדל בין הרב לתלמיד, זה אחד. זה ישות אחת, אין שאלה. אוקיי. אנחנו עכשיו בצמצום. אחד מההיבטים שהוא עשה בלי סיבה. בסדר? אחד מההיבטים שהכריחו אותו לעשות. עכשיו, אחד מההיבטים...